ראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות, ואין לו מנדט מוסרי וציבורי לקבוע דברים כל כך גורליים למדינת ישראל, כי קיים חשש, אני חייב להגיד אמיתי ולא בלתי מבוסס, שהוא יכריע הכרעות על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלו, ולא על בסיס האינטרס הלאומי. כלומר, מה שאתה אומר, אין לו מנדט לא לעשות שלום, לא לפתוח במלחמה, אפילו לא להעביר תקציב שיתוק מדיני ושלטוני. אני חושב שהדבר הנכון שהיה צריך לעשות בלאו הכי זה שהממשלה הזאת תלך הביתה, שנחזיר את המנדט לבוחר. אבל במצב הזה שממשלה שהגיעה לסוף דרכה, שראש ממשלה שנמצא במצוקה המיוחדת הזאת, כל כך עמוקה, הרי צעדים כאן נעשים כדי להסיח את הדעת.